מידה כנגד מידה לא בטלה, זה אומר לנו שיש לנו אפשרות גם לחולל ניסים. כלומר, אומר לך הקדוש ברוך הוא, יקירי, תנהג איתי בדרך הטבע, גם אני אנהג איתך בדרך הטבע. אם תנהג איתי למעלה מדרך הטבע, גם אני אנהג איתך למעלה מדרך הטבע. מה זאת אומרת? האם אני יכול לחולל באמת נס? התשובה היא חד משמעית לא. ניסים כפי שהם נשמעים במובן המופשט שלהם, אתה לא יכול לחולל. אתה לא יכול לגרום לשמש לשקוע במרכזו של היום, או לזרוח במרכזו של הלילה. אבל אתה יכול לחולל נס בחייך האישיים. אתה יכול לעשות משהו למעלה מדרך הטבע בחיים הפרטיים שלך. לדעתך ישנה מצווה שאתה לא מסוגל לשמור בשום פנים ואופן. אתה מכור, אתה לא יכול וזה לא בשליטתך. אבל אומר לך הקדוש ברוך הוא, יקירי, אתה רוצה דברים שהם מעבר לשליטה האנושית. אתה רוצה ממני מתנות שהן מעבר לדרך הטבע. אתה רוצה שאני אעניק לך משהו שבשגרה ובסטנדרט אתה מבין שלא מגיעים לך. בוא לקראתי ואני אעבור לקראתך. שובו אליי ואשובה עליכם. בוא ותעשה משהו למעלה מהכוחות שלך. בוא ותיקח את הדבר הקשה הזה ותאמר לעצמך, את זה אני עושה מהיום, יהרג ואל יעבור. ותראה איך לפתע פתאום דברים אחרים שלא בדרך הטבע הולכים ומסתדרים לך ומתיישרים לפי אורחותיך. גם מי שחושב ששמירת שבת היא משהו שהוא לא יוכל לעמוד בו, שהנחת תפילין זה משהו שהוא לא יכול לפנות למענו את היום. ולעומתו מי שחושב שיותר מדף גמרא ביום זה משהו שהוא לא, זאת תקרה שהוא לא יכול לשבור. תשבור אותה. תעשה משהו מעבר לכוחותיך. קודם כל תגלה שזה אפשרי. אבל מעבר לכך תגלה, עד כמה דברים בלתי אפשריים אחרים יסתדרו למענך. כי מי שמתנהג בעולם הזה עם הקדוש ברוך הוא למעלה מדרך הטבע, גם הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו מידה כנגד מידה למעלה מדרך הטבע. כי מידה כנגד מידה לא בטלה, גם לחיוב וגם לשלילה. וככל שנשתמש בזה לחיוב, נזכה לראות בכפל כפליים עד כמה עושה הקדוש ברוך הוא למעננו, גם את מה שלא מגיע לנו וגם את מה שלא בדרך הטבע. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.